כאן במתחם הבילויים והקניות של הרצליה, בין הסירות והיאכטות המפוארות של המרינה, יש גם כמה אופציות לאכול. היום למשל אני עומדת לאכול במסעדת מדזו, מסעדת גריל בר איטלקית, שמתגעה גם בבשרים שלה. בשר אני תמיד מוכן לאכול. אז כל מה שנשאר, אז רק להזמין מקום. אני נמצא בהרצליה. הזמן שולחן. קדימה. אני אחד שראה עולם. טיילתי, אכלתי מנות שונות ומשונות. ביקרתי במיטב המסעדות ברחבי העולם, אכלתי אצל השפים הכי גדולים. ועכשיו, במיוחד בשבילכם, אני הולך להכיר מסעדות ברחבי הארץ מבפנים ומבחוץ. בכל מסעדה אני הולך לבצע שלוש משימות. משימה ראשונה, לאכול את מנת הדגל של המסעדה. משימה שנייה, להיכנס לבשל עם השף במטבח. ומשימה שלישית, לאכול קינוח ולפענח מה מרכיביו. אז זהו, שיהיה לי בתיאבון. שלום. שלום. הזמנת מקום? כן, על שם יובל. על שם יובל, בבקשה, שולחן שלך כאן. אוקיי. תודה רבה. תהנה. טוב, הגעתי. מבחינת העיצוב, בהחלט זה נראה כמו מסעדה הרצליאנית, עיצוב מאוד מודרני, שחור אדום לבן כזה, קווים נקיים, יש ויטראז'ים חמודים על החלונות. סליחה? מה שמך? לירן. לירן, אני יובל, נעים מאוד. טוב, למנה ראשונה, כאילו קצת אני התבייתתי על הטרטר סלמון, מה את אומרת? חירה מצוינת. כן? מנה נהדרת. טרי, טרי. סלמון טרי, אבוקדו טרי. עכשיו, בקשר למנה העיקרית, תמליצי לי על מנת הדגל של המסעדה. זה קל, פילה בקר. פילה בקר. כן, מנה של 300 גרם, שני ניתחים, כל אחד 150 גרם, תוספת לבחירתך, רוטב לבחירתך. זהו, הרוטב, יש עוד צ'ימיצ'ורי או יין אדום עם פטריות שיטאקי או שמנת מפולפלת. נכון. אני איכשהו נוטה ליין אדום. אחלה בקר. כן? כן. טוב, תודה רבה. וואו, איזה מגדל. סלמון. יפה. תודה רבה. בואו נראה. זה טרי, זה נחמד, לא וואו, לא משהו, לא שילובים מעניינים, לא... זה נחמד. טוב, אתם מכירים אותי, אני אוהב לראות את המנה העיקרית שלי נעשית למול עיניי, גם העיניים אוכלות במקרה שלי, אז למטבח. טוב, אני רוצה להכיר את השחקן הראשי שלנו, את הבשר, תראה לי אותו, בוא נראה אותו. זה שני חלקים, 150 ו-150. תראו, זה יופי. אתם רואים? איזה יופי. יאללה, אוקיי, בואו נכין אותו. בואו נתחיל להכין. צורבים אותו, סוגרים אותו. אני צורב אותו, בדיוק. אני רוצה להגיע ללמידה של מדיום רר. נותן לו מלח גס. ממליח אותו. ממליח אותו, מפלפל אותו. כן, איזה יופי. בדיוק. יפה. נותן לו טיפה חימה. יפה. יפה מאוד. נותן לו. ועכשיו אנחנו עוברים לתוספת. צ'יפס בטטה. בגלל שהוא נורא דק, הוא רק מביא קצת קריספיות. הוא עוד מרקם. נכון מאוד. איזה יופי. לא, זה ממש ציור אימפרסיוניסטי עשית פה. וואו. נקר, מדמרר, ועוד איתן פטריות, אבל זה שתראה, ויין בית שלנו. תודה רבה לך. תיאבון. מדהים, תודה. טוב, למנה העיקרית, תראו. כמו ציור יפה. תראו איזה יופי זה. טוב, אני כבר אוהבת איך שהסכין נכנסת. זה המדמרר. ורוד. אני מת על זה. טוב, מסקנתי הסופית, כנראה שעשיתי טעות בזה שהזמנתי את זה עם הרוטב יין. אני בבשר אוהב לתת לו לדבר, אבל העשייה מעולה. בבקשה. תודה רבה. אני אמור לנחש את כל המרכיבים של המנה. טוב, אז רוטב שוקולד. בוודאי. גלידה, בוא נראה איזה גלידה. וניל. זה סופלה לפי דעתי. אני רואה פה שוקולד לבן בפנים. סופלה. שוקולד. עושה את העבודה. טוב, נסכם את החוויה. ארוחה כזאת כמו שאכלתי, תעלה לכם כ-210 שקלים. הרבה כסף, לא מעט. אולי שווה לבוא יותר בעסקית. אם הזדמנתם פה לאיזשהו מסע שופינג בקניון ולא נגמר לכם הכסף, אפשר בהחלט להגון כאן וליהנות מבשר נחמד ביותר. הנוף כאן, יפהפה, זה בטוח. לחיים.